שמתמקד בדמוקרטיה, זכויות אדם והתפתחות אישית. היא מעוררת דגש על חשיבה עצמאית, כבוד לכל אדם והתמקדות באיכות החיים האנושית. הגישה פותחה בארצות הברית בשנות ה-60 על ידי קרל רוג'רס, רולו מיי ואברהם מסלאו. העקרונות המרכזיים של הגישה ההומניסטית: 1. כבוד לאדם, התעודדות והתמקדות בכבודו של האדם כיצור חופשי, חוקר ויצירתי. דמוקרטיה וחירות אישית, דגש על מערכת הפוליטית דמוקרטית שבה כל אדם זכאי לחירות אישית, שוויון פוליטי והזדמנות שווה להשפיע על החיים הציבוריים. 3. מדע ורציונליות, הדגשה על חשיבה רציונלית והחשיבה ניהולית שמבוססת על מדע והבנת העולם דרך ניסיון וטעויות. 4. חינוך ופיתוח אישי, התמקדות בחינוך ובהתפתחות האישית והערכה של למידה ככלי להתפתחות אישית וחברתית. ואחרון, פילוסופיה חיים, התמקדות בחיפוש אחר משמעות החיים האישית, בשמחה, בטוב ובקשרים אנושיים. פירמידת הצרכים של אברהם מסלאו היא תיאוריה פסיכולוגית שמתארת את הצרכים הבסיסיים של האדם בדרך שבהם הוא מתקיים ומשתפר. התיאוריה מתחלקת ל5 רמות של צרכים. צרכים פיזיים, הצרכים הפיזיים הבסיסיים שהם שמירה על החיים כמו אוכל, מים, אוויר, שינה. צרכים לבטיחות, צרכים של ביטחון והבטחה, כמו ביטחון אישי, ביטחון כלכלי ובטיחות פיזית ובסיסית. צרכים חברתיים, צרכים לקשרים חברתיים ואהבה, כמו רצון להיות חלק מהקהילה, להיות חברים ולהתקרב אל אנשים אחרים. 4. צרכים להערכה עצמית, צרכים להערכה עצמית ולהצלחה אישית, כמו רצון להרגיש הערכה והצלחה בעיני עצמו ובעיני הסובבים אותו. 5. צרכים עצמיים, צרכים להתפתחות אישית, להגשמה עצמית ולהגשמה של פוטנציאל האדם, כמו רצון להתקרב אל העקרונות ולערכים האישיים, למצוא יצירתיות ומשמעות בחיים. המטרה העיקרית של הגישה ההומניסטית היא קידום רווחת האדם והחברה. בסך הכל המטרה היא בעצם ליצור חברה מבוססת על ערכים של כבוד האדם, חירות, שוויון, חינוך והתמקדות באיכות החיים האנושית בצורה משולבת. Created using Powtoon.